פעם, אומר הזוהר הקדוש בפרשת לך לך דף אינטט עמוד א', שמה שאברהם אבינו כל כך היה חשוב לו לוט, לא בשביל לוט, אלא בשביל נשמת משיח שנמצאת בלוט. דוד המלך ומשיח בן דוד שנמצאים בלוט, עבורו הוא נלחם. ממנה יצא משיח בן דוד. ממילא, אומר השלה הקדוש על פי זה, הוא אומר כתוב, ולא נסע אותם הארץ לשבת יחדיו. עוד לא הגיע הזמן לגלות נשמת משיח. ולמה? ויהי ריב. אתה יודע למה לא הגיע הזמן לגלות משיח? כי מה קורה? הם רבים, אין אחדות, אין שלום. הוא אומר לכן, ביקש אברהם אבינו מלוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך. הגאולה העתידה זה שם מה? זאת אומרת, י, ק, ו, ק במילוי אלפין. י, ק, ו, ק במילוי אלפין זה בגימטריה מה? אל נא תהי מריבה ביני וביניך. את המילה מריבה, יש לך מם, אי בחוץ, והמילה, והאותיות ריב בפנים. אל נא תהי מריבה ביני וביניך. אם יש בינינו ריב, אז המה לא מתאחד, שמה הוא לא שלם, והמשיח לא יכול לבוא. אל נא תהי מריבה ביני וביניך. שלא יהיה בינינו מריבה, שלא, אלא שיהיה בינינו אחדות. אומר השלה הקדוש, ובגלל המריבה הזאת, בגלל שלא הייתה אחדות, נתחדה הגאולה. ממילא אמרנו, יש משיח בן יוסף ויש משיח בן דוד. דוד המלך לא יכל לבנות את בית המקדש. למה הוא לא יכל לבנות את בית המקדש? ידיו דמים מלאו. זאת אומרת, מי שנלחם בגויים והורג את הגויים, יכול לבנות את בית המקדש? לא יכול לבנות את בית המקדש. לכן דוד לא יכל לבנות את בית המקדש. משיח בן יוסף, הוא צריך להילחם בגויים. והוא יילחם בגויים, הוא יכול לבנות לבית המקדש? לא! כמו שדוד לא יכל בגלל שידיו דמים מלאו, גם משיח בן יוסף לא יכול. לכן מי יבנה לבית המקדש? משיח בן דוד. הגויים אין להם רשות להילחם איתנו כל עוד שאנחנו באחדות. שיהודי פוגע ביהודי, יש רשות לגוי לפגוע ביהודי. כל המלחמה מתחילה מתי? שיש בינינו פירוד, יש בינינו מריבות. אם יש בינינו אחדות, אין מלחמה עם הגויים. ממילא, מתי משיח בן יוסף צריך לבוא? שיש, שאין אחדות. אז בא משיח בן יוסף, ואז אנחנו צריכים להילחם בגויים. אבל אם יש אחדות, אז לא יהיה משיח בן יוסף. לא יהיה מלחמה עם הגויים. יהיה לנו את משיח בן דוד. אנחנו רוצים משיח בן דוד ולא משיח בן יוסף. לא רוצים את ההתגלות של משיח בן יוסף, שזה דרך של מלחמה, דרך של צער, אלא רוצים משיח בן דוד. איך נגיע לבחינה של משיח בן דוד? על ידי מה? אחדות. שכל אחד ואחד ימחל לשני. עכשיו, כל מי ששומע, ישר אומר, מה, איך אפשר אחדות? יש את השמאלנים, שהם כל הזמן נלחמים, יש את קפלן וכו'. אנחנו, התפקיד שלנו זה לא לחשוב על אחרים. כל אחד צריך לחשוב הוא לעצמו. אני לעצמי, רב עם זה, מסוכסך עם זה, קח לעצמך בן אדם אחד שאתה רב איתו, תרים אליו טלפון, שלח לו הודעה, בוא נשלים, למען גאולת ישראל, בוא נשלים. כשאתה עושה אחדות, כאן אתה מדלג על משיח בן יוסף, ועובר לבחינה של משיח בן דוד. בא מגלה עמוקות, בפרשת השבוע, ואומר, וירא אליו השם באלוני ממרא. הוא אומר לו, הרא לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו את ארבע מלכויות. יש לנו ארבע גלויות, ארבע מלכויות. מי הם? בבל, מדי, יוון, אדום. הוא אומר, תסתכל עכשיו. וירא אליו השם באלוני ממרא. השם זה יוד, יוון. באלוני בית בבל. ממרא, מם, מדי. ואדום זה אליו. אליו השם באלוני ממרא. כי אנחנו אומרים בתפילה, הוא מביא גואל לבני ביניהם. מביא ראשי תיבות, מם, מדי, בית, בבל, יוד, יוון, א', אדום. ארבעת הגלויות. אומר לך מגלה עמוקות, בפסוק הראשון בפרשה, וירא אליו השם באלוני ממרא, יש לך את הרמז לארבע גלויות. מה? עוד הפעם. וירא אליו א', אדום, השם יוד יוון, בלוני בית בבל, ממרא מם, מדי, ארבע גלויות. ממשיך ואומר מגלה עמוקות, יש לך שתי אפשרויות לסלק, לנצח את הארבע גלויות האלה, לבטל את הארבע גלויות האלה.
מה אמרנו, מה ראשי תיבות? מביא. מביא. הוא אומר, ראשון, מתן בסתר יכפה אף. מתן בסתר יכפה אף, ראשי תיבות מביא. ומדי בבל יוון אדום. והדבר השני, מלך במשפט יעמיד הארץ. זה גם כן ראשי תיבות מביא. מלך במשפט יעמיד הארץ. עוד הפעם, מדי בבל יוון אדום. זאת אומרת, יש לך שתי אפשרויות. או על ידי מתן בסתר יכפה אף, על ידי צדקה, או בדין, מלך במשפט יעמיד ארץ. או משיח בן יוסף, זה דין, זה מלחמה, או משיח בן דוד, שזה מה? רחמים, צדקה, חסד, בלי מלחמה, כי משיח בן דוד צריך לבנות את בית המקדש, הוא לא יכול להילחם, אסור לו להרוג את הגויים, מי שהורג את הגויים לא יכול לבנות את בית המקדש. ממילא, במה זה תלוי? איך זה תלוי אם מלך, האם יהיה משיח בן דוד שזה חסד, או משיח בן יוסף שזה דין? אין הדבר תלוי אלא בי. אם אנחנו נעשה צדקה, נעשה חסד עם השני, מתן בסתר, יכפה אף. אבל אם אנחנו נלך בדין, יקוב הדין את ההר, אתה לקחת לי את החנייה, אני מוציא רובה יורה בך, אז מה קורה? אז זה מלך במשפט, יעמיד הארץ, צריך משיח בן יוסף. אין הדבר תלוי אלא בנו. אז פתחנו את השיעור, ואמרנו מר חשבן, איך קוראים לחודש מר חשבן? בול. מה זה בול אומרת, הגמרא בגיטין למד זין עמוד א', בול איזה עשירים. אמרנו חודש מר חשבן זה חודש של העשירים. למה החודש של העשירים? כי מר חשבן זה דן, זה משיח בן יוסף. אתה תחליט, האם החודש הזה תהיה הגאולה על ידי משיח בן יוסף, או משיח בן דוד. אם אתה תעשה חסד, תיתן, תעניק, תעשה צדקה, יהיה משיח בן דוד. אם לא, חס ושלום זה שבט דן, שבט דן זה משיח בן יוסף, זה מלחמה, בדרך של מלחמה וצער, אתם רואים מה אנחנו עוברים היום לצערנו. ממשיך.